שלום, כאן טליה ואינה, שתינו עובדות בבתי ספר שונים, אני בחינוך מבוגרים וטליה בחינוך מיוחד, אבל כשלמדנו את הפרק על פתרון קונפליקטים ביחד, הגענו מסקנה שיש איזשהו קונפליקט ברקע שהוא משותף לשתינו. והקונפליקט מבוסס על השוני של רקעים, על השוני האידיאולוגי בצוות המורים. יש מורים אוכלוסיות שונות, מצדדים שונים של המפה הפוליטית, וגם יש מיעוטים, יש ערבים ויש יהודים, וזה גורם לקונפליקטים על רקע המצב הביטחוני. ורצינו להציג אחד הקונפליקטים. בבקשה. אז הנה תהיה מורה יהודייה, ואני סייעת מהמגזר הערבי. אז נבצע. טוב, הנה, עכשיו יש טקס של יום הזיכרון, ואני בחרתי לא להשתתף. אני חושבת שאני אצא לקנות לי קפה בזמן הזה, זה פחות מתאים לי להשתתף בזה. אני מבינה, אבל רציתי לציין ששתינו מורות של הכיתה, ושתינו דוגמה אישית לתלמידים, ויש ערכים שאנחנו רוצים להציג. אני חושבת שלא ראוי שאת כאזרחית מדינת ישראל לא תשתתפי בטקס, לא רק כאזרחית מדינת ישראל, גם כמורה בבית ספר, כמחנכת של הכיתה, כשווה בין השווים. אני חושבת שזה לא ראוי. אני יכולה להבין שיש קושי, אבל עדיין אני לא מסכימה שאת לא תהיי חלק מהצוות בטקס. אני מבינה מה שאת אומרת, אינה, אבל אני חולקת עלייך ואני אומרת שאני לא מרגישה מספיק חלק. יש הרבה מקומות שאולי היו עוזרים לי להרגיש בנוח, אבל אני לא ארגיש בנוח עם זה שחלק מהמגזר שלי לא מתבטא בכלל בטקס, ואין שם מקום בשבילו, וזה מאוד רגיש בשבילי להשתתף כרגע. אז אני מבינה את הצורך שלך שאני אשתתף כאשת חינוך, אבל הייתי רוצה ואולי להציע אפילו פתרון, ולהוסיף קטע שמדבר גם על האוכלוסייה הערבית בתוך הטקס. כן, אני מבינה שזה נושא טעון, אבל עדיין אני חושבת שזה שאת לא תשתתפי, זה משפיע עלינו ברבדים שונים, זה גם בעיה צוותית בעיניי, זה גם בעיה של בית ספר, וזה גם בעיה לאומית. זאת אומרת, בכל הרבדים, נכון, יש פוליטיקה, אבל היא נכנסת בכל הרבדים בחיים שלנו, וקונפליקטים הם בכל רובד ורובד, ובואי נחשוב איך בכל זאת אפשר לפתור את זה. אז אולי באמת נכניס איזה ערך שקשור לסובלנות, הכלה, שוויון, משהו שנותן לשנינו ככה, שני המגזרים, לחיות פה ביחד ובאפשרות, אם זה נראה לך מתאים, אינה. אני מקבלת. אני חושבת שמה שחשוב זה שאנחנו נעבוד בשיתוף פעולה, ושבית ספר יהיה העוגן שלנו. וברגע שיהיה טוב לנו, אז זה יהיה טוב גם לתלמידים. זאת אומרת, זה משפיע ממש על איכות העבודה שלנו. אז שווה לנו באמת למעננו, למען התלמידים, למען העבודה, למען הבריאות הנפשית שלנו, לפתור את הבעיה הזאת. וההצעה שלי היא פשוט באמת לשבת ביחד ולחשוב על התוכן של הטקס. אני ממש אשמח, וזה גם ממש גורם לי לרצות להשתתף בטקס. תודה.